טוב, אז מה עם קופים וזה, ואם כאן מנקי ולפי סרטון חדש. גם אני פה. כן, אז כמו שאתם רואים, סוג של אפשר לומר שחזרנו. לא. אולי. לא, אנחנו חזרנו לשחק פיקאקס, אנחנו מעלים קצת סרטונים כי זה כיף. כן. רצח. אז מה יש לנו היום? עבר שבוע דרך אגב. אנחנו מראים לכם את החיות שלנו. מה אתה מראה? בוא נראה לכם. תקשיבו, קנינו כמה חיות, כי אני מנסה להשיג אני משהו, לא. וזה לא עובד, אז תראו את החיות שלי. אתה אוקיי. מסתיר. זוזי? ההצגה שלכם. לא, זוזי. אוקיי, יש לי את החתיך הזה. יש לי את אותו ראיתם כבר, שהוא נדיר רצח. הוא פנדה, הוא גם נדיר, אבל פחות. יש לי אותו, שהוא חמוד מאוד, ועוד לא גידלתי אותו. אותו אני מתחיל לגדל, הוא סתם. יש לי את החתול הזה ויש לי עוד חתול. אותו דבר. אוקיי, ואני לא חתולים. שם אותו, אני שם אותו. כדי לגדל עכשיו אותו. תור טייגרית. אוקיי, רואים? כן. אוקיי, אז קודם כל יש לי יש לך את כן? החד קרן. יוניקורן. קראתי באנגלית. יוניקורן. יוניקורן, כן, חד קרן. יש לי גם את הינשוף. ינשוף. יש לי גם את הכלבלבי. כלבלבי. מונקי שקט. ויש לי גם את הטייגר. ראיתם אתמול. ואחרון, הכי טוב. כן. הכי טוב. אוקיי, לי אין חיות חוץ מזה כי הוא גרוע. חתול. לא, כי אני מבזבז את הכסף שלי על דברים אחרים. על הבית. בואו מה נלך לקנות שלי. חיה, בואו נלך לקנות חיה. לא, אני קניתי יותר מדי, אני צריך קצת לחסוך כסף. טוב, בואו נראה לכם את ההמשך שיפוצים שלנו. ניכנס לאליך קודם. אוקיי, אז קודם אליי. היי. אם ראיתם בסרטון הקודם, מה? יש! נתנו לי לייק! איזה הומו, מי זה ההוא? נתנו לי לייק, נראה לי. אמא שלו. יש! זה היא. ומי שלא הבין, אם לא ראיתם את הסרטון הקודם, אני ומנקי בתחרות לייקים, קנינו את אותו הבית. התחלנו די באותו זמן. מה זה די? התחלנו באותו שנייה בדיוק. די. נזיין אותך, די. זה היה באותו שנייה. ונו, אנחנו עושים תחרות לייקים. ובסרטון הקודם הראינו לכם את הבית, והיה קצת שיפורים. קודם כל, הוספתי 2 דרקונים פה. מגניב, זה מוסיף לכניסה עוד מלא. ויש את הפינה הזאת, שזה פינת ישיבה. מה? יפה. יש פה את המטבח. יש פה יותר מדי אוכל. וזאת פינה חדשה. עשיתי אותה היום. כולם חדשות וכולם עשית היום. לא. כן. את האלה עשיתי אתמול. אז זה פינת כזה חדר, כאילו חדר שינה, לא יודע איך תקראו לזה, אבל יש פה מיטה. זהו. ויש פה, זה עדיין לא גמור, זה לא קרוב להיות גמור. זה ממש כן. לא, כן. לא. כן. אתה מתווכח איתי? כן. אני עושה את הבית. אוקיי. טוב, שלי. אז זה יהיה כזה שורת שועלים. ומה עם הקומה כאילו השנייה? יש כזה תיבות שמקבלים כל יום בחינם, 5 כל יום. זה שואלים, זה... ואפשר להשיג ממש. את הדברים האלה. איך זה 14%? זה הכי קשה להשיג את השואל. השואל הזה. מאיפה זה? איפה הדבר הזה? אמרנו לך על זה. אמרנו לך אתמול שהיית איפה זה? בדיכאון. כאן? אני הייתי בדיכאון. אוקיי, לא היינו בדיכאון. כולם בסדר. אוקיי. אוקיי, אז יאללה, פה צא, אני יאללה, אעשה. כולם שואלים. תראה את הלמעלה. זהו, הלמעלה הוא הכי מטורף בינתיים. נכון? כן. משוגע למעלה. אין פה כלום. זה נראה שיפוצי כזה. כן, אבל יש איזה משהו שאני כן רוצה לעשות. אני בקרוב שאני אסיים עוד קצת מהבית, מהקומה הראשונה, אני אחסום פה, וכל פעם, כל יום אני אשפץ פה טיפה משהו, עד שזה יהיה החדר גיימינג הכי ענק בהיסטוריה.
כמו שאתם יודעים, אם אתם צופים בערוץ, אני מטורף בחדרי גיימינג. לא, אתה לא. לא, מה? אתה לא. כן. אתה לא. בכלל לא. אתה אפס בהכל. אפס מאופס. סיום. איך כותבים בואי לבית שלי? אתה לא יודע אנגלית. תודה רבה. אפס מאופס. בטוח יש פה אפשרות. אין פה. feel free to come back. נכתוב לה את זה. אז אוקיי, טוב. יאללה. עכשיו לטייגר. אוקיי. רק לומר את הבית שלי לא סיימתי. מן הסתם, אף אחד לא עושה. את ה... בובה, אף אחד לא סיים. את ה... עזבו. בבית. זה שלי. יש לא, לך לא, חץ. לא הביאו לי לייק. פאק. תעקבי אחריו. פאק, די. עוד פעם מתחילה המזל של הלייקים. עכשיו בוא נחליף טלפון. אני אני טייגרית. אוקיי, אז קודם כל יש לי פה יש בריכה. בעיות. הם ראו אותה כבר. כן. וואי, תמיד עושה את זה, משתגע. פה אין לי כלום. הכי יפה. לא סיימתי. עכשיו. פה. גם אין לי כלום. פה זה השירותים. כן, שירותים. יש פה הרבה קונפטי. מעניין מי עשה אותה. אני. זו... פה אין כלום. לא סיימתי בכלל. סתם שמתי את את יכולה הדברים. לפרגן לי קצת ולא להגיד אני. את יכולה. יש לך 99 הלומים? כן. פה זה מסדרון. גם רק אני הצבתי לבד. מה? איזה שקרנית! הצבתי לה את כל הבית חוץ מהבית. לא, כאילו, לא הצבתי. היא עשתה את זה ואז תיקנתי לה. פה יש. זה היה גם לא, אז תיקנתי. ועכשיו זה טוב. פה זה חדר, חסר פה קונפטי. אני אוסיף. כן, כאן, בחדר. איפה? כאן. מסתובבי. זה חדר השינה המדהים שלך. לא של תינוקות. בכלל. למה יש לי כיור בחדר? תראי את החדר הזה. חדר הגיימינג. לא. זה, תראי אותה. יאללה, יוצאים. לא ראית אותו. ראיתי. בואו נברח מהם, תהיו בשקט. תביא עכשיו. בורחים. כן. כך, תביא. בורחים. תביא. כך. אז עכשיו עשינו חילוף. אני אוביל אתכם לבית של... אני אוביל. אבל אני רואה איפה הוא. אני כבר לפניך פה. איפה? אוקיי, זה ביתי. בוא נמלא לייק איך ש... לא, ברור שלא. טוב. מה עשיתי משהו חדש? אוקיי, כניסה כבר ראיתם אותה. הוספתי את זה. אני לא זוכר אם ראו בסרטון, נראה לי שכן. כל זה כבר ראיתם. זה המטבח הענק שכמובן לא סיימתי עוד. תחשוב עוד. וזה ההתחלה של השירות. כאילו אני מתכנן לעשות פה גם, אני הכל עושה כאילו ככה, כי זה הקטע של הבית. לא במעגלים כמו אולף. אז פה יהיה כאלה ממש שירותים כל זה. זה ממש יפה. ופה מתחיל כבר להיבנות. אני הולך לעשות, תראו כל זה שורת בובות. והחיות, בשבילה אני קונה מלא חיות. יש משימה כדי להשיג את הבובת פיל הסגולה שהיא אחת היפות, וזה עוד בובה. אז צריך להשיג 3 חיות אפיקים, וננסה. אז יש לי רק את הפנדה אפיק בינתיים. קיצור, אני עושה פה שורת חיות מדהימה. הוא לא אפיק? מי? מי הזה? לא, הוא נראה לי הכי נדיר שאפשר. כן, יהיה מטורף. אז יהיה לי פה בית בנזו. יפה. כן, יאללה. אין פה יותר מדי להראות, אני לא יודע אם אני אעשה למעלה, אני מניח שכן, אבל ייקח את זה. זהו. קח ידידי. אתה לא ידידי, אתה בן דוד, זה לא, אתה בן דודי. לא מעריך את הבן דוד. יאללה. מה עכשיו עושים? בואו... מה עכשיו עושים? בואו... בוא נעשה מרוץ אחד. בוא נעשה מרוץ.
אחד. כי זה יכול רגע, בואו בשביל נראה, להגיע תעשו מהר. להיות. יש לי קפיצות. אני אגיע אנחנו כבר פה. אני הולך לקנות קפיצות רגע. אי אפשר בלי קפיצות. איפה קונים? בואי נקנה קפיצות. בלונדי? אוקיי, הגענו. אפשר לעלות על זה. בואי מפה. עושים רק מרוץ אחד, נכון? כן. אז יש לי. זה קמצן אותם, נכון. רגע, קניתי 5. אני קניתי את זה. בשביל להראות להם אוי. מה עושים, אז אחד מכם לא. נכנס ראשון. לא. כן. מ3. לא, אני. מ3, די כבר לא אני. כן, אנחנו הולכים להחליט מי נכנס ראשון ומי מקריב את עצמו יאללה. בשביל האחרים. אני באה. נו כבר. אוי. מ3. אוקיי, יאללה. אנחנו הולכים לעשות שנייה יאללה. מ3 במציאות. נראה גדול. לא אגיד על זה. לא נתבל עליו, סתם ליבן. נו. אוקיי. מ3 יוצא. אחד. איך זה אני? בפרצוף שלך. דופק את שתיהם בו זמנית ונכנס. ספור. 7, 6, אנחנו נשים גם 4, 3, 2, 1. אני נכנסתי ב3. ומנקי לא הספיק. גם טייגרית. לא. טייגרית. די, אין לי כוח, תמיד אני לא מספיק. לא תמיד, אבל... אז תראו איזה צ'יטים זה. צריך פשוט לקחת שנייה לפני שמתחיל המרוץ, ואז פשוט מקפצים מעל הכל. אתה עושה את זה גרוע רצח. כן, הפעם עשיתי את זה ממש גרוע. לא רק. לא ראית אותי בחיים במרוץ עם זה. נראה לי אסיים לפני טייגרית עוד פעם. היי. והתחלתי... איזה... זה לא הגיוני הדבר הזה, זה לא עובר. מה לא עובר מעל? לא. מה? עשיתי 97 שניות. וואי, אני שונא את זה. עשית 97? כן. וואי. זה... אני עשיתי 84. וואו, שפו, דב. למה זה רק 45 שקל? דב לשפו. כי יש רק 10 ואז זה מביא חלקי 10. יש 10 מרוצים, כאילו עושים עוד שזה אחד, מביא מחיר מלא, עושים עוד אחד. ואז אחרי שהם מסיימים את כל 10 מרוצים, זה מביא את אותו הסכום כסף, רק חלקי 10. ייי. זה ממש גרוע. איפה? וואי, עוד יומיים אני אקנה כזה. כזה ראשון. איך, כמה יש לך? לא קנית עוד שום פוסטר? נו. איך? איפה אתם? אוקיי. אנחנו עושים עוד אחד בשביל שאני אשתתף. ו... לא, אל תלך. איזה עומר. אני צריך לקנות. אבל למה לא קנית? אמרתי לך לקנות. אמרנו שעושים מרוץ אחד. בסדר, אבל תמיד צריך להיות מוכן. יש, עלה לי רמה 3. השועל הזה. מה זה בכלל? יופי. וואי, המרוצים עושים אותם, מהירים את האחיות רצח. אני לא עושה כי אני שחיתי למסכנות. תעשיית. מה? תעשי, בבקשה. למה אתה אבן יעווד 2. לא, מ3 לא. יש רק חבר. מ3 יוצא אחד. זה תמיד אני, משלוש יוצא אחד. יש טייגרית יצא. אז עכשיו נראה לכם את היתרון של מה שזה עושה. יאללה. דקה. תספרי ותראי גם. אוי, זה לא זה, אופס. סתומה, לא יכול. אבל למה את כזאת? יאללה. לא נלחץ. יאללה. כמה? 7. מה? 6. נו, באמת, נכנס לפה מישהו. 5. 4. נו מה? עשיתי את זה גרוע. גם אני. לא, זה לא לחץ לי אפילו. מה את עושה? מה עשית?
עשיתי? מה את עושה? מה עשיתי? מה אכפת לנו שנכנס מישהו? מה זה עושה שלנו? כן, פשוט הפסק לספור כי אמרת שנכנסת מישהו. אין, את פשוט רעה. לא חברים שלך. נו, עכשיו אין לי קפיצה. מה? אני שמתי, מה? למה אין לי? פאק, אין לי גם קפיצה ואני שמתי. לא, אבל קפיצה זה הכי עושים אחרי זה עוד אחד. והיא תיכנס. והיא תיכנס. לא. כן, את שוב פעם באמת אולי עדיף בלי קפיצה. אני עוד פעם יהרוס לכם. פעם לא אקשיב. לא, לא עדיף בלי קפיצה. זה מטורף, תראה איזה מהיר אני. בסדר, מי אבל... צריך את הקפיצה הזאת? וואו, אני ראשון בה בפער נראה לי. מה, עדיין? אני פה. הגעת? פאק, נו באמת. או פאק. פספסתי הכל. לא מאמין איזה אפס. נצלול. נפלתי. וואי, אני ואתה באותו מקום. עשינו את זה די גרוע. אני גם כאן. אוי, 85. וואו. גם כאן. וואו. יאללה, עוד אחד. עוד פעם טייגרית. מה? זה לא אשמתנו שהתעכבת על מישהו שנכנס, שזה לא משנה אפילו, כי את היית בפנים. אבל יכולתי לצאת. עכשיו אני צריך ללכת לקנות עוד אחד, רואה מה עשית? למה? תגיד, אתה באמת קנית אחד יחד שקנתי את קמצן 0 זין, מה אתה עושה? כי אמרנו לא ש... מאמין שקנית אחד, די. קניתי 2 בטעות. איזה ילד דומו, אני מת, קנית אחד? מי הולך למכונה הזאת וקונה אחד? נכנסו. שימו, פשוט שימו. לא, לא, לא. 3, 2, לא. נכנסתי בלי כלום. אתה נכנס. למה? לא. מה אתה עושה? עכשיו אני אחכה. וואי, אני לא יכול, באמת. לא רואים עכשיו את המרוץ. לא, אתה לא. אוקיי. אוקיי. איזה חרא. זה ממש גרוע בלי כלום. סיימתי ב-90, די חלק. מה, אני עדיין לא עברתי את האופוי. אוקיי, עכשיו אתה נכנס. לא, כן. לא. זה שלא נכנסת. טוב, אז משלוש כולם. מה, אבל מה? נכנסתי פעמיים רצוף. מה? למי אכפת? כי אתה היית בפעם הראשונה ופעם שנייה לא נכנסת אפילו. כן, מה? אני פשוט זוכה כל פעם שאני גבר. יאללה. לא. דקה. כן. כן. אתה היחיד שלא עשית והצעת. אני היחיד שעשיתי טוב. אתה זה. נו. אני היחיד שעשיתי טוב, שתוק. די, תעשה כבר. 3. 3 יוצא לך. אתה. אני רציתי. אני יודע איך לצאת. באמת. באמת. די, נו, זה לא הביא לי. רגע. מה? יש עוד צפי? רגע, תנו לי לסיים את זה. נו. כמעט נגמר, וואי. יאללה, שמישהו אחר ייכנס. מה? בינתיים, עד שיגמרת. אפשר לשים את זה על זה? זה לא זה? טוב, אז בואו נשים על זה. אשכרה, זה אפשרי. מה? זה חידש לי את זה. 7. 6, 5, 4. אוי, וואי, ספרתי כמו דיסלק. 3, 2, 1. הוא לא. אוקיי, נכנס. הצלחתי. יפה. מעריך. פיין. זה מרוץ אחרון. מרוץ אחרון. מה? באמת פספסתי את הראשון. איך זה אפשרי? באמת. אני מובילה על כולם בפער. לא בפער, אני רואה אותך. פער. איזה פער? אני פה. אני גם יכול. לא הצלחת את הראשון. גם את אוקיי. עכשיו אני מובילה על כולם בפער. לא. כן. די, איזה מעצבן זה. די. שיט. לשחות. אוקיי. אוקיי, זה תמיד לא באמצע. אבל לב, ברור שזה יהיה באמצע. מה, יש שם מה? מישהו? זה נפתח ואז נסתר עוד אחד. אוקיי, זה היה מאוד גרוע לכולנו. אבל... בואו נראה לכם את העיר, נראה לכם את החנויות. לא. לא, לא. לא. לא, לא. סגור, תעשי טוב. טוב. אז עד כאן. טוב, בוא נעשה פשוט סגר. לא.
כמו פעם, לזכר הימים. איזה- טוב, אז מה העניינים? רגע, זה לא באמת, סגיר. ממש טוב. טוב, אז עד כאן אנחנו היינו מנקיבול, ואנחנו נתראה בסרטון או בלייב הבא, ויאללה ביי. אמרת-